שיבואו להקריא את זה כאילו? כן, יאללה. מצב טיסה? כן, שים מצב טיסה. מה זה, פסטה אדם? כן, מצוין. אבא משקיען. התחלת? יאללה, כן, דבר. רגע, למה הוא לא מתחיל? לא, רגע. סובב. זה, נקסט. עכשיו תתחיל לצנן. יאללה. CrossFit Games 2025, Age Group Semi-Finals, 14-15 Division, עידו ברקת, CrossFit פרספן קרקור, Password Fitness 25. Workout, number. Workout number 2. יאללה, מעולה. שופטים. אחר כך נעמיד ואז... בואו נציג את הפלטות. אסור לי לצאת מהפריים. לא יודע איך אתה לא יכול לצאת מהפריים שלי, זה בסדר. 5 קילו, 5 קילו, 10 קילו, 10 קילו, half. אתה רוצה לראות את המרחק והפלטות מהזה? לא יודע, חשוב להם. take that from there. 150. 150. 20 kilo bar. 1.5 kilo. 10. 1.5 to 10. 10. 1.5. 1.5. From here. 150. 150. כן, אבי, בוא דבר, תגיד את השם שלך. הד ג'אדג' אבי אלביליה. פלור ג'אדג' מושיקו גריף. מושיקו, אתה צריך לשאול בתמונה. אתה צריך לשאול בתמונה. כן. אז אבי, תלחצו ביחד. תעשו, אבי, לא, בטלפון. ב-3, 2, 1, תפעילו את השעון. תגיד. רגע, ביחד אבל, תעשו אתם, 3, 2, 1. תגיד אתה, אני אלחץ, תגיד אתה שאתה לוחץ. 3, 2, 1. 5, 4, 3. בטוח אבי? 1. ואסף סופסופתי שהוא התחיל לפני. וואו, בסדר. פה התחיל לפני. מיכאל, הבנו שהפלאפון שלו. פלאפון שלי שהחיים שלו. כנראה או כזה. אולי לא, כי אני עשיתי לפי האופן, אתה עשית קוסטום, אז עשית 3 שניות. טוב. שמתם מצב טיסה? לא, היה גיבוי, מקסימום. לא? שמתם מצב טיסה? כן. כן. שים קצת מוזיקה נמוכה. אבי, שים מוזיקה נמוכה. תודה. פה רואים אותי? פה רואים אותך. כן, כן. אל תעבור... אל תעבור תדוק, אז לא יראו. תדוק. פה אין בעיה. לא הבנתי את הקטע, צריך להיות כל הזמן בפלור. כשהווידאו יותר חשוב מהאימון. צריך גם לעלות הכל ליוטיוב. צריך הכל לעלות הכל ליוטיוב. פאבליק. יש לך את השבוע של האנשים ששונאים אותך, הם מסתכלים על הקהל ומורידים אותך. תראו עליהם. בכיתת יורים. לא, ככה צריך לעשות. כל שתי השופטים האלה. שם פאבליק ביוטיוב. מי שיורים עליו. מורידים לו. זהו, זה מגיע. כן, יתחיל לכתוב כל מדד מיני הפופולריות שלך. יתחיל לכתוב כל מיני דונקים בייביז עם גזה. אנשים ככה פחות. תמיד זה הסיקרט. אנשים... אתה רואה פלסטינאים נכנסים לסרטון. כן, from the river to the sea, כותבים לו שם על הסרטון.
לא לרדת 900. המטרה שלנו להגיע לחתירה השלישית. יש? מגיעים לנו. עכשיו, צריך להביא קרוב יותר, הוא עדיין צריך להיות בפוקוס. הוא לא יכול לצאת מזה. או להישאר לעמוד שלו. קלוריות ציינת. Ja, weet. Ja, leg het voor. עזוב, גם פוס אחר כך, חמישה, תקפיל. 8-7, עזוב להביא, 8-7-6. אתה הולך, מושיקו. בלי ללכת יותר. בסט הבא חייב לחפש בזה. מושיקו זהו, פה מסיים? אל תעבור, זה שלי מאופס. יא, כנס. כמה זמן עבר? 7.5. 7.5 דקות.
תעלה, לא נשכב. באיזה אימון אתה מתחיל? בראשון. בראשון דווקא? אתה יכול כבר להיכנס אחריו, אז תתחמם כזה כבר, תתחיל להתחמם. יש פה עוד שופט? יש פה 4 שופטים. גם שופט. מספיק שיהיה הד אחד, מספיק 3. אפשר 3 במקביל, אבל... 2 במקביל על 3, 6 שופטים על 2. אפשר שיהיה הד קואוץ'. לא תנסה לשמוע על 900. אפילו 3 ברצף. אפשר גם 3. אם על כל אחד צריך להיות שופט פלוט. כן, כן. 9 ו-20. תנסה לשמוע על 900. עכשיו 5? עכשיו נעשה 5? 15. 3? אני מרגיש שאני רק מתחמם. אני כמה אני אצטרך למשוך לנו. 10 דקות. חצי מהזמן הבא. רוצה להגביר? עוד תקשר עד 900. אחר כך אל תאפס לו כשהוא ניגש למות, תאפס לו אחר כך. אני לא יודע אם אתה תנשום את הזמן שיהיה לו את הטיימר של מתי תנסה לקרוא. המחנה הקטין? כן, קצת. כביש 4, אתה יודע, סטנדרטי.
עזוב, עזוב. יאללה, 13-30. ב-10-10. יש פה לואו בטרי. משיקו. 15 דקות. עוד 5 דקות. דחוף. קדימה, תרים. דקות. 4 דקות, קדימה. כמה עושה? עוד 6. עשה 9. ננסה לסיים אותם, קדימה. 3.5 דקות. יאללה, נסיים אותם. אתה יכול ואתה רוצה את זה, קדימה. נו, קדימה. עידו. יאללה, 2 חזרות, קדימה. אחרי זה תנוח. יאללה, זה שלך, קדימה. יאללה, כתפיים. יאללה, חזק. תנסה עוד אחד. תנשום. שלך, טוב. 17-20. כן, יש עזרה. 2.5 דקות, עידו, קום. 3 אחרונים, אתה מסיים את זה, קדימה. אתה יכול ואתה רוצה את זה, קדימה. הכל בראש. יאללה, עידו, אתה רוצה לקרוא לחתירה, קדימה. חזק.
עצבן על המון. עוד, אחד, אתה יכול. עוד אחד סיימת. תוצץ על זה. לא מאוד. מאוד. עזוב אותו. בוא, יאללה, קדימה. יאללה, ספרינט, תדעו. קודם השוט. כמה דקות? דקה וחצי. יאללה, ספרינט עכשיו דקה וחצי. כל קלוריה משנה. יאללה, חזק יותר. יאללה, דקה ו-20. דקה ו-20 זה כלום. קדימה. יאללה, תגיע ל-1000. כל קלוריה חשובה, תזכור. אתה לא היחיד שתגיע לכם. כל קלוריה חשובה. יש? יאללה. תגיע. יאללה, זה דקה אחת. קדימה. יאללה, דקה. תרים. יאללה, 50 שניות. 50 שניות אחרונות, תדעו. תן את הכל. חוף חזק, תוציא אוויר, כל נשיכה. תנשום. חוף חזק. חזק. יאללה. 40 שניות. רגליים. יאללה, קדימה. הלאה, 30 שניות. 30 שניות, תן ספרינט אחרון. 30 שניות, כמו שעשית באופן. כמו הספרינט של האופן, קדימה. 20 שניות. יאללה, 10. חזק. 7, 6, 5, 4, 3, 1. שמו גם את הפלטות שהיה... לא צריך לברור. זהו, לעצור. לא צריך להגיד משהו בסוף, נכון? לא, זהו, אתה יכול לעשות את שמות שלהם, כאילו... שמות של דמי עמוס? כן. משהו מצור, רק כותבים את זה. לא, אומרים, ואתה בטח אני נשאר שאתה שם חזק. רוצה להתאים? כן. איפה להתאים?